לאחר שהניסיונות להרכיב ממשלה נחלו כישלון, יוון יצאה היום שוב לבחירות שמשאירות הרבה שאלות פתוחות. לפי התוצאות הראשוניות, שתי המפלגות, קואליציית השמאל הקיצוני סיריזה ומפלגת הימין מרכז הדמוקרטיה החדשה, הגיעו למקומות הראשונים. זאת כשהרוב המכריע של היוונים עשה את בחירתו כשהוא על סף ייאוש. שתי המפלגות מסכימות לדבר אחד. יוון חייבת להישאר בגוש האירו. ההבדל המהותי והמכריע ביניהן הוא שמנהיג סיריזה הצעיר טוען שבשביל הישארות בגוש לא חייבים לקיים את תוכנית הצנע. אנטוניו סמארס מהדמוקרטיה החדשה מעוניין לדבוק בהסכמים. סימרה מילה היא אלניקוס לאוס. אבריו ξεκινάει מיה קנוריה פוחי יד נלדה. סימרה ענגו מדרומו סנה קליטרו אבריו. מתו לאו מס אנומנו, אקשיופרפי כפריפנו. Σε μια Ελλάδα της κοινωνικής δικαιοσύνης και της προκοπής. Bintayim kol ha-manhigim mavtichim atid varod yoter. Ach adayin lo barur eich yatzlichu bechol zot legasher al ha-pearim ulearkiv memshala. Ki laf achat mi-ha-miflagot en maspik kolot leakim ota levada. Kol ze kshat sof yuni tzricha Yavan leavir tochnit kitzutzim nosefet tmurat 130 miliard euro shekvar echela lekabel mi-ha-ichud. Richtig. Dass auch bei der griechischen Wahl morgen möglichst ein Ergebnis herauskommt, bei dem diejenigen, die zukünftig eine Regierung bilden und sagen, jawohl, wir wollen uns an die Abmachungen halten. Das ist das Fundament, auf dem Europa nur gedeihen kann, meine Damen und Herren. Rabbi Miezrachei Yavan itlabtu ayom lifnei shishilshelu et apetek bakalpi. מחד, הקושי להתמודד עם הקיצוצים האכזריים משך להצביע בעד סיריזה, מנגד, הסכנות ביציאה מגוש האירו גרמו להצביע בעבור המועמדים האחרים. It's the question of trying something different which nobody knows what's going to bring about or whether they're going to try and stay and recover via Europe and within Europe. ובכל זאת, רגע לפני שהמדינה נמצאת על סף קריסה כלכלית, נכנסת למסע ומתן פוליטי מייגע חדש, היה הלילה רגע אחד של גאווה עבור היוונים, הניצחון במשחק מול רוסיה. לפחות על מגרש הכדורגל, יוון חזקה בגוש האירו.